שלום לאמיר איבגי באולפנינו בבאר שבע. אתם מספרים לנו דווקא על עמותה שמנסה להפיג במעט את הבדידות. כן, אנחנו מדברים הרבה בימים מהסוג הזה על נכים בהקשר של זכויות, חוקים, נגישות. אולי קצת שוכחים שמדובר בבני אדם, שיש להם גם את הצורך הבסיסי להיות נאהבים, למצוא את בן או בת הזוג שיקבל אותם כמו שהם. אז הנה נועה, כמה דקות נוגעות ללב על מה שבתוך הלב בכתבה שהכינה לנו לינור אללוף. תתחיל לארגן את המדורה. מיכאל מגר כבר בן 21, סבל כל חייו מנידוי חברתי. זה היה תמיד ככה, גם בבית ספר. תסתכל על אנשים שהולכים ביחד, חברים, זה להישאר לבד לפעמים בבית, בערב, זה הקושי. לראות איך כולם הולכים לאיזשהו פעילות ואתה נשאר לבד. היום מיכאל כבר לא לבד, לא ולעוד אנשים שכמוהו רק רצו חברים, אבל פחדו להתקרב, פחדו להיפגע וגם אם רצו לא ידעו איך לגשת. יחידת לבב הייתה גלגל ההצלה היחיד מהבדידות. אני כבר יותר מ6 חודשים בקבוצה, אני יוצא עם החבר'ה לקולנוע, למפגשי קפה, למפגשים בקפה וכיף לי מאוד. וסוף סוף אני מרגיש קצת שייכות. לפני 2 נפגשו בקבוצה גם שי ומיכל. זה הקפה האהוב עליה. כל מה שקשור לווניל זה שלה. הכרתי את מיכל בלבב. בהתחלה שמתי עליה עין, כמו שאומרים, אבל לא יכולתי להתחיל איתה. היא הייתה פשוט תפוסה. הייתי כל הזמן מרוכז רק בה. מרוכז ביופיופה הזאתי. ביום העבר האחרון שהיה, הצעתי למיכל נישואים. שי עובד ומתפקד כרגיל. מיכל נולדה עם תסמונת נדירה שעצרה את התפתחותה, אישה קטנה עם לב ענק. אני אוהבת כמו לחנוק אותו מהאבא עם הנשיקות. כאילו, ככה הוא נשאר. אני בהתחלה לא ידעתי איך להתנהג עם חברים. אני לא ידעתי מה זה חבר בכלל. היה לי תקופת דיכאון כזאת של הלבד. לבד בדד. כולם כאן מתמודדים עם בעיה פיזית או מנטלית שמתגמדת לנוכח הבדידות שבה היו מוקפים. למפגשים פעם בשבוע, ולא ממש משנה איזה פעילות תוכננה לקבוצה, מגיעים בעיקר כדי להיות יחד. בדרך כלל הם מגיעים מאוד מאוד מבוישים, מאוד נבוכים. הפגישות הראשונות הן מאוד קשות. צריך הרבה מאוד אומץ בשביל להגיע. רוב החברים, כמו שאתם רואים, מצליחים להתגבר על זה, בעיקר בזכות התמיכה של החברים האחרים שבקבוצה. חבר'ה, היה שווה את ההשקעה ואת המאמץ. אחרי שנים של בדידות, אולי בפעם הראשונה, הם זוקפים את הראש, מביטים בעיניים ומבינים שהם כבר חלק, כבר שייכים, ובהחלט כבר לא לבד. אני מצטער, כי הפסדתי הרבה זמן לבד. זה לא נעים במיוחד, וזהו. אבל הנה, תמיד יש הזדמנות לתקן טעויות. הזהרנו שזה יהיה מרגש. כן, מקסים. תודה, אמיר.